לא, לא, בסדר. אני חף מפשע, אני עצור 4 שנים, כתב אישום שאין בו ראיות ואין מניע לרצח. 4 שנים אני עצור, יש תכתב אישום, תקפו, יש בית משפט. 4 שנים שאין מניע לרצח ואין ראיות. תיכנס, כל מדברים אחרי הדלתות, גבר. אף פשע 4 שנים, תרצו לחומר, תרצו לראיות, בדין.